אוקיי. שלישי. חלק רביעי. איך הגעת לשלישי? טוב, ועכשיו אנחנו נשחק עוד טיפה, ואז אנחנו נראה לכם את מה שיש לנו במגירה ונסדר את כל הדברים, כי זה ממש מבולגן אצלנו, אז אנחנו צריכות לסדר. גם יש לי דוגמה, זה, על זה, על כל הזה. כן. שזה באמת אחד העניינים. צ'וקו. בהתחלה זה קשה, ואז שמשחקים עם זה יותר, ואז זה נהיה חלה. אז זה כאילו נהיה רך ונעים בטירוף. אני מרגישה שזה סליים, כאילו. גם הנידו הזה ממש כיף. שהיה לי מלא נידויים והם התפוצצו. חיים את הנידו שלך. באמת יש כאן מלא סוכריות. שבאמת קרו לי כל הרגע. וזה בועת מים. אחד הנעימות. בוא נלך להביא את כל הדברים. לא נלך להביא, אנחנו הולכים איתם. יאללה. ואנחנו נחזיר גם. אנחנו כל אחת תרימי את הדברים שלך. כאילו לא את כל הדברים שלך, תרימי דברים. אבל אני עם הטלפון. תביא, אז אני אחזיר את הטלפון. לא. יאללה, אז בואי. חלק שלישי. לא לעצור. אני לא עוצרת. עוד חמש. עכשיו תביא לך אותם. עכשיו אנחנו ונעשה אתכם את כל הדברים. תשימי הכל האנטה שלי. ככה שתקלו קירות. כאן יש כאן. תראו איזה ארנק יפה. של ברבי. הנה יש לי כאן בושם, את הכסף. את הכסף. ותתחילי אמילי להוציא, אנחנו מתחילים עכשיו להוציא את הכל מהמגירה ושמים על המיטה. המיטה שלי כמובן. ויש כזה, תסתכלו. יש לי כאן משקלים. זה גם משקלים. את הכסף פה זה רק ארנק לכסף. זה גם משקלים. קחתי לאמא. אמילי, אנחנו ביחד זה בזה. גם את הכסף שלך. אוקיי, זה בסלון. אני אביא אותו עוד מעט. תסגרי לבינתיים, שהוא יאבד לנו. נשים את זה. יאללה, תתחילי להוציא. ככה אנחנו שמים הכל להוציא, ואנחנו לא יכולים שנסיים להוציא ביוש.